שאתה, ככל שאתה מתקרב להבנת המציאות, אתה גם רואה את העתיד שלך יותר. זאת אומרת, אתה, נגיד, אתה עושה מהלך, או שמישהו אומר לך משהו, אז אתה יודע בדיוק למה הוא בעצם אמר לך את המשהו הזה, ואז כאילו אתה יכול גם לפעול לפי איך שאתה רואה את, את הדברים, כאילו, אתה הרבה יותר רואה טוב את, את העתיד. מה שאמרת זה נכון, אתה, בוא אני אחדד את מה שאמרת, אמרת שככל שאדם מתבונן יותר במציאות, אז הוא מבין טוב יותר איך המציאות עובדת, כן. אז במילא הוא גם מסיק מסקנות כן. יותר נכונות כן. לגבי העתיד, זה נכון. אבל, אם אתה תתעמק בזה מספיק, אתה תגיע לנקודה שאתה תדע מה יהיה בדיוק. על הרמה המדויקת אתה תדע, אתה לא תאמין מה יהיה, אתה לא תאריך מה יהיה, אתה תדע מה יהיה. כי אתה תדע שתמיד יהיה טוב. כאילו, אתה תגיע לכזאת הבנה של מציאות שתמיד יהיה לך טוב. זה הרעיון. אתה כאילו תדע שתמיד יהיה טוב. כן. זה הרעיון. לא, לא, לא.